צהריים טובים לכולם. אני מניח להרים את המיקרופון. תגידו לי מתי כן. אלה בסוף? איתי? המיקרופון לא בסדר, באמת? הלו, שומעים בסדר, נדבר יותר קרוב אליו. אוקיי, אני אנסה רק רגע להתארגן. צהריים טובים לכולם. אני מניח שלא כולם מכירים את המונח פוסופוגרפיה, ואני אפתח, זה שם המושב, אני אפתח בהסבר קצר. כותרת המושב היא מלומדים ולימוד בארץ ישראל בתקופה האסלאמית הקדומה, מחקר פוסופוגרפי. אני מעוניין להקדים הסבר על הגישה המחקרית הזו. פוסופוגרפיה כשיטה היא פוסופוגרפיה היא מעין ביוגרפיה קולקטיבית, אשר מכילה ביוגרפיות אישיות. היא אינה מתמקדת בתכונות האישיות של מושא המחקר, אלא מדגישה את המאפיינים המשותפים של קבוצת אוכלוסייה, בעלת גורם משותף, מקצוע, מוצא חברתי, מוצא גיאוגרפי. העקרונות של פוסופוגרפיה הם פשוטים למדי. למעשה ניתן לומר שזו יותר גישה מחקרית מאשר שיטה בפני עצמה. פוסופוגרף מקבץ את כל הנתונים הביוגרפיים הרלוונטיים של קבוצת אנשים המוגדרת היטב באופן שיטתי וסטריאוטיפי. בשיטת זו ניתן לאסוף נתונים נדירים ברובם שקיבוצם ביחד חושף קשרים מודגמים המשקפים תהליכים היסטוריים. מדוע בעצם לעבוד בשיטה הזו, בשיטת הפוסופוגרפיה? בידוד של קבוצות אנשים שיש להם מאפיינים משותפים חברתיים ופוליטיים מאפשר ניתוח של הקריטריונים הדומים והמאפיינים הייחודיים. כך ניתן להשיג הן מידע ייחודי על הפרטים והן זיהוי של הקבוע ושל המשתנה במידע הנוגע לקבוצות שלמות. פוסופוגרפיה תורמת למחקר של ביוגרף בכך שהיא מסבירה את הרקע המשפחתי והסביבה החברתית של מושא המחקר, ובכך יוצרת את הרקע האידיאלי למחקר ביוגרפי היסטורי. פוסופוגרף, בשונה מביוגרף, אינו מתעניין בייחודי וביוצא הדופן, אלא בממוצע, בכללי וברגיל. האישי והמיוחד חשוב במידה שהוא מספק מידע לקולקטיב הנורמלי. עבור פוסופוגרף, אנשים יוצאי דופן כמו חליפים או מצביעים צבאיים הם פחות מושכים, ובמידה מסוימת הם גם מפריעים, כי הם בלתי רגילים. פוסופוגרפיה מאפשרת לנו לקבוע עד כמה אדם מסוים הוא מייצג, ומאפשרת להשוות את חייו האישיים. ומאפשרת להשוות את חייו האישיים לחיים הטיפוסיים של חברים אחרים בקבוצת הבדיקה. היא מאפשרת גם לעקוב אחרי תהליכים שבדרך כלל נסתרים מהעין, כגון זיהוי של התפרסות שבטים באזורים מסוימים, או איוש של משרות ציבוריות על ידי מושאי החקר. ניתוח פוסופוגרפי עוסק בפרט, בסביבתו ובמעמדו החברתי. כלומר, בפרט בתוך ההקשר של משפחה ושל קבוצות חברתיות אחרות. המקומות בהם הוא היה פעיל והתפקיד אותו הוא מילא בתוך החברה שלו. פוסופוגרפיה בוחנת את החברה, את המבנה שלה ואת הפרטים שהרכיבו אותה על מנת שניתן יהיה לעקוב אחרי ההתפתחויות החברתיות והתרבותיות באזורים מוגדרים. היא שואלת, מה הרכב של קבוצה חברתית ספציפית? מה התכונות המאפיינות של קבוצה זו? ואיזה תפקיד? ואיזה תפקיד? שנייה. ואיזה תפקיד ממלאת בחברה בכלל? קבוצות כאלה יכולות להיות למשל קבוצת המלומדים בטבריה בתקופה המוסלמית הקדומה. פוסופוגרפיה הופכת למובנת רק כאשר ברור לאילו קבוצות או קטגוריות חברתיות
שייכת האוכלוסייה הנחקרת. לסיכום פרק זה, פרוספוגרפיה מחבאת מספר נרחב של מחקרים ביוגרפיים, תיאורים של אנשים, לכדי מחקר כמותי וסטטיסטי של כל המחקרים הביוגרפיים ביחד. המטרה הסופית של פרוספוגרפיה היא לאסוף מידע על תופעות שעולות על או גדולות מחיים פרטיים. מטרתה היא האספקטים המשותפים של חייהם של האנשים ולא חייהם הפרטיים. היא מאפשרת לנו לנתח את המרכיבים, מי הם החברים במעמד חברתי מסוים, מאיכן הם באים, כיצד הפכו לחברי המעמד הזה. אתם תסלחו לי, אני הולך רק שנייה פה להוריד את המצגת. נגיע לזה, אני אנסה לפתוח. היא מאפשרת לנו לנתח את המרכיבים, מי הם החברים במעמד חברתי מסוים, מאיכן הם באים, כיצד הפכו לחברי המעמד החברתי הזה. אנו מחפשים גורמים כלליים שעוזרים להסביר את חייהם של הפרטים, את מה שמניע את פעולותיהם והופך אותן לאפשריות. למשל, השתייכות למשפחות, לרשתות חברתיות וכדומה. אני אעיר מספר הערות מתודולוגיות על דרך העבודה, דרך המחקר בעבודת הדוקטורט שלי. אחת הבעיות המרכזיות במחקר של ארץ ישראל תחת השלטון המוסלמי היא האופי של המקורות ההיסטוריים. היעדרם של מקורות המוקדשים באופן מיוחד לארץ ישראל מגביר מאוד את התלות של החוקר ברסיסי מידע רלוונטי, המפוזרים במרבית הסוגות הספרותיות הערביות שנכתבו במהלך מאות שנים. מאז פרסום הספר של גיל, ארץ ישראל בתקופה המוסלמית הקדומה, חל שינוי מרחיק לכת בלימודי ההיסטוריה של התקופה. השינוי הזה בחלקו נובע מפרסום של מקורות ראשונים רבים במהלך 30 השנים האחרונות. החוקרים אשר דנו בארץ ישראל בתקופה הנדונה עשו שימוש חלקי בחומר, בדרך כלל באופן אקראי. במקביל למהפכה ספרותית זו, התפרסמו מספר מחקרים פורצי דרך, בעיקר בנוגע לאספקטים השונים של חקר ההיסטוריוגרפיה הערבית המוקדמת והחדיס. המחקרים העוסקים בספרות החדיס, ובעיקר אלה העוסקים באסנד, שושלת המוסרים, הם בעלי חשיבות מיוחדת למחקר בו אני עוסק, שכן המתודות שהם פיתחו מאפשרות להפיק מידע רב מהלימוד של שלשלאות האישים הנזכרים בספרות החדיס ובספרות ההיסטורית. כשאנו ערים לכך כי לעיתים קרובות ההבחנה בין שני סוגי ספרויות אלו הוא מלאכותי. בהקשר של נושא מחקרי, טבריה בתקופה האסלאמית הקדומה, הרשימות הארוכות של המוסרים המופיעות במקורות שונים שאינם תלויים זה בזה, מספקות מידע גיאוגרפי, דמוגרפי, אתני וסוציו-אקונומי. אני לומד מהן על מוקדי הכוח השלטוניים הכלכליים ועל הקשרים המשפחתיים. אני מתחכה בעזרתן אחר דרכי העברת הידע בעולם האסלאם, אצל מי לומדים, כמה זמן ובאילו ערים, אילו חיבורים ונושאים נלמדים, שירה, הלכה מעשית, סוגיות בתיאולוגיה וכדומה. לעתים ניתן ללמוד באיזו מסגרת לומדים, שיעור פרטי, בחברה קטנה או בקהל גדול. כן מלמדות הרשימות על קשרים ומגעים בין המלומדים מארצות שונות. מחקר זה מפיק תועלת ממאגר הנתונים הדיגיטלי הקיים היום, אשר מאפשר לאסוף נתונים היסטוריים מן המקורות הספרותיים הרבים בצורה יעילה ומהירה יותר מדרך החיפוש המסורתית. מספר הספרים העצום ואופן החיפוש מאפשרים להגיע אל מקורות מוסלמיים קדומים ולזכורים רלוונטיים אשר היה קשה להגיע אליהם בדרך החיפוש המסורתית. יתרונות השימוש באמצעים דיגיטליים ברורים. לשם המחשה, מספיק להזכיר שגיל בספרו ארץ ישראל בתקופה המוסלמית הקדומה מציין כ-15 מלומדים רלוונטיים לטבריה, ובמהלך עבודתי הדתה מצאתי כ-120 מלומדים, ולמעשה עוד כבין 40 ל-50 מלומדים שחיו באזור ג'ונדל אורדון, כלומר מחוז ירדן, שלי כרגע עוד לא ברור אם אפשר לקרוא לכולם טבריאנים, אבל די ברור שמסתובבו בסביבה ובבירור עברו בטבריה. תהליך העבודה כולל סקירה של כל המקורות הערביים האפשריים, על מנת לבדוק גרסאות שונות ושינויים בטקסטים רלוונטיים, ראוי לציין שמחקרים רבים העוסקים בתולדות האסלאם הקדום לא יישמו שיטה זו, ובעיקר הפיקו תועלת מסוגה ספרותית הנקראת היסטורית ואו גיאוגרפית, בשעה שהם הזניחו את סוגי הספרות האחרים. כאן העבודה עם תקליטורים המאגדים אלפי ספרים מאפשרת לאסוף עדויות רבות ככל האפשר בנושא הספציפי שלנו.
עדויות אלה מאפשרות להשלים חלק מהפער הקיים בספרות הערבית לגבי ארץ ישראל בתקופה הנידונה. טבריה בירת ג'ונדל אורדון. תולדות העיר טבריה בתקופה האסלאמית הקדומה עטויים בערפל. מעולם לא נכתבה מונוגרפיה מקיפה ומעמיקה על העיר בתקופה האסלאמית הקדומה. מעט מאוד ידוע על כיבושה בשנת 635, וכמעט דבר לא ידוע על תולדותיה תחת שלטון האומיים, האבסים, והשושלות ששלטו עליה ממצרים. טבריה, אשר הייתה עיר קטנה בתקופה הביזנטית, הפכה לבירת מחוז אל אורדון במקום בית שאן. לפי המקורות הערביים, נקבעה טבריה לבירת המחוז ככל הנראה בסוף המאה השביעית. טבריה, שלא כערים אחרות באשם, זכתה למעט מאוד מסורות פדאיל, מסורות שבחים. אחת המסורות הקדומות והנדירות, שהופצה ככל הנראה בתקופה אומית, ממשילה את מחוז אל אורדון לגני גן העדן, וזו לשון המסורת. אמר אבן אסחק, אתם, אומר הנביא לבני שבטו, אם תנהגו על פי מצוותו, תהיו מלכי הערבים, והלא ערבים, עג'ם. אחר כך תוקמו לתחייה, לאחר מותכם, וינתנו לכם גנים כגני אל אורדון. ייתכן ומסעות קדומה זו משקפת את המציאות אשר הביאה לבניית ארמונות בתקופה אומית באסינבה ובאלמיניה, ולפיתוח מוקד המשיכה התיירותי-בריאותי של מעיונותיה החמים בטבריה ובאלחמה. כאמור, בלתי אפשרי ללמוד על התפתחות אורבנית של טבריה מהכיבוש האסלאמי ועד לתקופה הפטימית, בשל היעדר מידע רלוונטי בספרות הגיאוגרפית וההיסטורית. אלא זאת, מהוות החפירות הארכיאולוגיות שנערכו בעבר החוק ובמיוחד בשנים האחרונות, מקור מידע חשוב לתולדות העיר. סיכומם ועיבודם יוסיף נדבך חשוב מאוד של אותם מקורות ארכיאולוגיים של דוקטור קטיה סיטרין שוקדת עליהם, ואני חושב שזה יוסיף נדבך מרכזי לידיעותינו על העיר בתקופה האסלאמית הקדומה. לא אוכל במסגרת הזמן הנתון בידי להרחיב בנידון, אבקש לדון בנושא המרכזי שבו בעצם שעליו בעצם עבודתי. אני עוסק בה במהלך השנים האחרונות. פעילות של מלומדים בטבריה בתקופה האסלאמית הקדומה. בדיקה מדוקדקת של המלומדים שהתגוררו בטבריה ואלו אשר עברו בה על מנת ללמוד ולרכוש השכלה מאפשרת להגיע לתובנות חדשות לגבי חשיבותה התרבותית של טבריה בפרט ואולי של מחוז אל אורדון בכלל. הגיאוגרף החשוב ביותר של ימי הביניים המוקדמים אל מוקדסי מעיד במאה העשירית על תהליך של התנבנות תרבותית. באזור השם, תהליך שציבותיו ורקעו זקוקים עדיין לבירור מקיף ויסודי. בשעה שהוא מתאר את סוריה רבתי, הכוללת את ארץ ישראל לשם, הוא אומר, באזור הזה מעטים חכמי הדת ורבים בו אנשי החסות ומוקי הצרעת. כשהוא מדבר על ההשכלה של תושבי סוריה, הוא מוסר, לעתים נדירות ביותר רואים באשם חכם הלכה, פקי, בעל חידושים הלכתיים מגוונים, בידעה, או מוסלמי, בעל התמחות באומנות הכתיבה, כתאבה. פרט לטבריה, שכן היא אינה חדלה לספק מזכירים לשירות הממשלה. שכן המזכירים באזור הזה ובמצרים הם נוצרים. הם, בני השם, מסתמכים רק על ידיעתם את לשונם הערבית, ואינם תורכים ללמוד השכלה כללית, אדב, כפי שהדבר אצל אלו שאינם ערבים, על האג'ים. עובדה ידועה היא שמלומדים מוסלמים נסעו למרכזי הלימוד הגדולים של העולם המוסלמי. סוריה ומצרים היו חלק ממסלול הנסיעה של המלומדים. במחוזות הדרומיים של השם הם ביקרו בעיקר בדמשק, אך גם בערי החוף השייכות למחוז דמשק, בירות, ג'ובייל וצידון. המלומדים שהו בערי החוף של ג'ונדל אורדון, צור ואקו, ובערים העיקריות של ג'ונד פילסטין, ירושלים, רמלה, ובערי החוף, ארסוף, יפו, קיסריה, אשקלון ועזה. בעיר אחת, בכל סוריה וארץ ישראל, בטבריה, היה בית ספר למזכירי ממשלה, משרה שחייבה השכלה נרחבת. ניתן אולי לראות בכך השפעה של יהודי טבריה, בעלי המסורת התרבותית הענפה, שנמשכת גם עמוק לתקופה המוסלמית הקדומה. בעיון ראשוני, בספרות הביוגרפית הענפה, ובמיוחד בספרו של אבן עסאקר, מת בשנת 1176, תאריך מדינת דמשק, המכיל מידע נדיר בנוגע למלומדים קדומים שהתגוררו בתחומי ג'ונדל אורדון, מתברר כי מאמצע המאה השמינית, עד סוף המאה העשירית, הייתה יחסית פעילות גדולה של לימוד חדיס והוראותו בטבריה ובערי ארץ ישראל הגדולות כגון רמלה, ירושלים, קיסריה, אשקלון והרסוף. תוצאות המחקר עד עתה. במהלך המחקר עד עתה כתבתי ביוגרפיות של כ-120 מלומדים אשר היו תושבי טבריה או הגיעו אליה
מכל רחבי העולם המוסלמי בחיפוש אחר ידע. בעקבות איסוף הנתונים הביוגרפיים של המלומדים מהתקופה האומית, ניתן להצביע על השבטים והמשפחות מהם הגיעו המלומדים. בין המאגרים החדשים ניתן למצוא מלומדים מן השבטים אזד, בנו אל-חריס וסודה, חטיבות שבטיות של בנו מזחיג', סכון, תת שבט של אל-קינדה, אל-אשער, סוליים, קודעה, חוזעה ועוד. לעתים ניתן להגיע לרזולוציה של משפחות בתוך השבט. מידע זה מאפשר לי לעקוב אחר התפרסות השבטים הערבים והתיישבותם במחוז אל-ארדון בכלל ובטבריה בפרט בתקופה שלאחר הכיבוש. בין המלומדים אנחנו מוצאים מספר מחברי הנביא שנמדו בטבריה מסורות אשר שמעו מפיו. ניתן למצוא מאפיינים משותפים לקבוצת המלומדים מהתקופה האומית. רבים מהם היו קאדים, שופטים, כותב, מזכירים ומוואלי, בני חסות, שהתיישבו בטבריה. אני רוצה להדגים כרגע שלוש ביוגרפיות. אני קיביתי את הדבר הזה, אני אנסה לפתוח אותו. אני הולך לתת לכם טעימה, אני לא אקריא לכם את הביוגרפיות, אבל אני אנסה להדגים, שתיים, אם יש לי זמן, שלוש, אני לא עקבתי אחרי השעון, יש לי זמן. מישהו עקב? כמה? אני הבנתי את הטון. בסדר, אני אעמוד בזה. אעמוד בזה. רק עוד שנייה, אני מנהל שני מחשבים בשתי ידיים. למעלה, נכון, אתם צודקים, הבת שלי ריטני. נהדר. אני עומד לדבר על עובדה בן נוסאי, אותו אתם רואים באמצע השורה השנייה, מלומד, כן, כן. אוקיי, אתם רואים, קשה לי גם להתבונן אחורה, אז אני, נכון, אני יכול להתבונן פה, יפה. אוקיי, זה נכון. זה ההבדל בין ארכיאולוגים להיסטוריונים. אנחנו לא מיומנים במצגות, לפחות לא אני. אוקיי, אז אתם מתביטים בשורה השנייה במלומד, באמצע המשבצת האמצעית, שמו עובדה בן נוסאי, אל-קינדי, אל-אורדוני, אבו עומר, מושל וקאדי טבריה. מת בשנת 737 לספירה. עובדה בן נוסאי אל-קינדי השתייך לבית אב של שבט אל-קינדה החשוב, אשר התיישב בחלקו באזור מחוז אל-אורדון. הוא מילא את תפקיד הקאדי והמושל בתקופת עבד אל-מליק בן מרואן, ששלט בין השנים 685-705. ואת תפקיד המושל בתקופת עומר בן עבד אל-עזיז, ששלט בין השנים 717-720. אבן עסאקר מכנה את עובדה קאדי אל-אורדון וקאדי טבריה. עניין זה אינו מקרי לדעתי, ולנקודה זו חשיבות רבה, הואיל וניתן לראות כיצד מתקופה זו, לא פעם הכינוי אל-אורדון, בעצם כוונתו טבריה, כפי שכינוי על פלסטינים התייחס פעמים רבות לאל רמלה. בתקופתו מושל אל-אורדון ישב כנראה כבר בטבריה, ואני משער שבתקופת עבד אל-מליק שימשה טבריה כבירת המחוז. עובדה בן נוסאי למד מסורות מפי מספר רב של מלומדים, ולימד מלומדים רבים אחרים. מבין מוריו ותלמידיו, אשר רובם הגיעו לאשם והפכו להיות תושביה, ניתן למצוא ארבעה מורים וחמישה תלמידים, אשר התגורו בג'ונד אל-אורדון או בטבריה. אחד ממוריו היה בן דורו, ישחק בן קביסה בן זועייב אל-חוזאי אל-קייבי, מושל מחוז אל-אורדון. הוא חי את סוף שנות ה-20 של המאה השנייה, סוף שנות ה-30 של המאה השמינית. בתקופת עומר בן עבד אל-עזיז, הוא מונה לאחראי על דיוואן א-זמנה, המשרד הממונה על רשימת החולים, אשר קיבלו פטור מהשתתפות במלחמת ג'יהאד בשנחותם או יקשירותם. בתקופת הישאם בן עבד אל-מליק, הוא מונה לאחראי על דיוואן א-סדקה, המשרד הממונה על גביית מס הצדקה. מעדות שמוסר לנו על ג'השיארי, אנו למדים כי הוא מונה על אחוזות הישאם במחוז אל-אורדון, ושמו נכתב על פסיפס באחד מארמונות הסבח בעכו. שמו מופיע גם בפסיפס אשר הוצב בשער הכניסה לשוק האומי שבדרום מזרח המרכז העירוני של העיר בית שאן. בכתובת, אותה פענח דוקטור אליאס חמיס, כתוב, בשם אללה הרחמן והרחום, ציווה לבניין הזה עבדאללה הישאם, אמיר המאמינים על ידי האמיר ישחק בן קביסה. השורה בתאריך השלמת הבנייה נהרסה ברובה. ישחק בן קביסה מונה במהלך שלטונו של הישאם למושל על מחוז אל-אורדון. אביו, קביסה בן זועייב, שמת בין השנים 705-707, גר באלמדינה ועבר להתגורר באשם. המקורות מציינים שהייתה לו השפעה רבה על עבד אל-מליק. הוא מונה על משרד החותמות, דיוואן אל-חאתם, על אוצר המדינה
בויות על המועל ועל חזיין, ועל הדור המלכותי על בריד, בתקופת עבד אל-מליק. הוא גר בעל מדינה לפני מעברו לסוריה, ועסק בהוראה של ילדים, מועלים קוטאב. סביר להניח כי מעמדו הרם של אביו, היותו חכם הלכה, פקי, ואיש חדיס, מוערך, השפיעו על חינוכו וקידומו של ישחק. אני חושב שאני, מפאת הזמן הקצר, אני אעזוב. יש פה עוד מספר ביוגרפיות שאני יכול לעבור עליהן, אבל אני רוצה להראות לכם משהו אחר. בעצם, מה שאני רואה בעבודה שלי, זו רשת שלמה של מלומדים, שנפרסת בעצם על מאות שנים בבירת בעצם מחוז ירדן, או מחוז אל-רודון, שהיא טבריה. מה שאנחנו קוראים כאן, סליחה, אני צריך להסתכל, אני רואה על המסך. אוקיי. מה שאנחנו רואים בטבלה הראשונה, זה את עובד עומד באמצע. אני אנסה לעבור אל השני, שנייה, עברתי. כאן אנחנו רואים בעצם טבלה שבה מופיעים מוריו של אותו עובד בן נוסאי. אני כאן אספתי, יש מעל 60 מורים, ויש לו מעל 50 תלמידים שהמקורות מציינים אותם. אני אספתי כאן בעצם מספר קטן יחסית של מורים ותלמידים. חיפשתי, בעצם חיפשתי עליהם ביוגרפיות גם כן, לזה אני לא אכנס כרגע, אבל מה שאני רואה זה בעצם קבוצה מאוד גדולה שהסתובבה באזור הזה, באזור השם. כאן אנחנו רואים בעצם את קבוצת בקבוצת המלומדים, את קבוצת המורים, שחיה בעיקר, בצבע אטום אתם רואים את מי שהיה במחוז אל-רודון או בטבריה, אני אנסה לעבור לבא, ואתם רואים בצבע אדום, מבין תלמידיו, את אותם. אתם צריכים לראות? אתם רואים צבע? בקושי. אתם תדמיינו. זה טוב, זה הדרכה, כן. דמיון מודרך, השורה העליונה. השורה העליונה, אלה, זו השורה שהשמות בצבע אדום. הם אותם מלומדים טברנים או ממחוז אל-רודון, ואלו שמתחתיהם הם אותם מלומדים שחיו באזור, בעצם באזור דמשק. אני כן רוצה לומר לכם מה, איך אני מסכם את התקופה האומאית. סיכום התקופה האומאית, מחקר פרוסופוגרפי של מלומדים מהתקופה האומאית מביא אותנו למסקנות הבאות. בראשית הכיבושים הגיעו, זה הייתי אני, בראשית הכיבושים הגיעו לאזור טבריה מלומדים אשר היו סחבים, כלומר חברי הנביא, והשתתפו בקרבות של כיבוש השם. הם התיישבו במחוז אל-רודון בכלל ובטבריה בפרט. רבים מבין המלומדים מילאו תפקיד של מזכירים, כותב, במשרדי הממשל והמינהל הממשלתי. חלקם היו אחראים על הדיוואנים של מחוז אל-רודון והתקדמו לתפקידים בכירים יותר בדמשק, אך שמרו על הקשר עם העיר וחזרו אליה עם סיום תפקידם. לאחדים מהם היו בנים, נכדים ונינים, אשר שימשו בתפקיד מזכירים בטבריה. אנו מוצאים מלומדים אשר שימשו בתפקיד מושלים או קאדים של המחוז. קבוצת המלומדים הזו של בני טבריה מלמדים שהגיעו ללמד במרכזי הלימוד שבה, משקפים דרך הביוגרפיות שלהם את הסוגיות הפוליטיות, הצבאיות, הכלכליות, החברתיות והדתיות של אזור ארץ ישראל בפרט ושל החליפות בכלל. אני עוזב כרגע את עניין ההרצאה, אני חשבתי להראות לכם, שוב פעם אני מחפש את הדבר הזה, הנה מצאתי, אני רוצה לעבור, לא, זה אחורה, הגעתי. טבלה אחרת לחלוטין. עזבתי כרגע את נושא ההרצאה, מה שאתם רואים מולכם, אלו מול, טבלה של מלומדים טבריאנים מסוף המאה התשיעית ועד בעצם תחילת המאה ה-11. את הטבלה מכינים בעצם מקריאת ביוגרפיות. ברשימת ביוגרפיות, אני לא הקראתי לכם, לא נתתי לזה דוגמה, אבל ברשימת ביוגרפיות, מי שמיומן בקריאת טקסטים מן הסוג הזה, יודע שיש תמיד רשימה של מורים ורשימה של תלמידים, ובתוך הרשימות של התלמידים והמורים צריך פשוט להכין במחשב איזושהי רשת שלמה, ואז להתחיל לעבוד עם החיצים ולזהות. מה שאתם רואים כאן זה כ-30 מלומדים, כי אני לא הצלחתי, יש לי בעיה עם סוג כזה של טבלות. מדובר ב-120 מלומדים
בתקופה הזאת מדובר בין 70 ל-80 מלומדים, כי עיקר מלומדים הם לא בתקופה האומית עליה דיברתי, אלא עיקר מלומדים הם בתקופה של המאות התשיעית והעשירית. וכאן אנחנו רואים רשת שלמה של חיצים שלא ניתן לראות אותה בתוך קריאת הטקסטים עצמם. אני נקרא לסדר, סיימתי, נעמתם לי מאוד, תודה רבה על השקט. אני כאן צריך. תודה רבה. הדובר השני שלנו הוא עומר עבדרבו, ארכיאולוג במקצועו, שכותב עבודת דוקטורט על ירושלים בתקופה הפאטמית על פי מקורות ארכיאולוגיים והיסטוריים. בבקשה. לא בסדר. טוב, צהריים טובים לכולם. בהרצאה הזו אני מציג חלק ממסקנות מחקרי על מלומדי ירושלים תחת שלטון הפאטימים והסלג'וקים בין השנים 970 עד 1073, 1098 עד 1099. לדיון השלכות רחבות הנוגעות למעמדה ומשקלה התרבותי של העיר בתקופה הנדונה, אחת משאלות המחקר החשובות עליהן מבקש לענות, האם הייתה לדוקטרינה הפאטימית אסמאעילית השפעה כלשהי על מצבה התרבותי של ירושלים ועל מלומדיה. משה גיל בספרו החשוב ארץ ישראל בתקופה המוסלמית הראשונה 634 עד 1099 מזכיר 32 מלומדים שפעלו בירושלים במאות העשירית וה-11, אך בעיון חדש בספרות הביוגרפית הענפה ובמיוחד בחיבור החשוב ביותר לתולדות אל-שם בימי הביניים, תאריך מדינת דמשק של אבן עסאקר, נפטר בשנת 1176, זיהיתי עד כה 211 מלומדים שפעלו בירושלים בתקופה הפאטימית והסלג'וקית. ניתן לחלק מלומדים אלו לשלושה קבוצות. קבוצה א' כוללת 65 מלומדים שנולדו בירושלים וכונו מקדסי על שם העיר. קבוצה ב' כוללת גם 65 מלומדים ששהו והתיישבו בירושלים ונקראו על שם ארצותיהם. קבוצה ג' כוללת 81 מלומדים שביקרו בירושלים כדי ללמוד ועזבו את העיר. קבוצה א' כוללת 65 מלומדים, כפי שהוזכר, הם מקדסה ירושלמים, חלקם נולדו בעירי הארץ והתיישבו בירושלים ונקראו על שם העיר, או אלו שאבותיהם הגיעו לירושלים ממקומות שונים מארצות האסלאם, אך הם עצמם נולדו וזכו לכינוי אל-מקדסי. 48 מלומדים מקבוצה א' פעלו בירושלים בתקופה הפאטימית. 20 מביניהם פעלו בין השנים 970-1050. 28 מלומדים פעלו אחרי שנת 1050. רובם נולדו בירושלים לפני שנת 1050. כולם נולדו בירושלים ופעלו בה תחת שלטון הפאטימים בעיר. חלקם הגדול עזבו את ירושלים לדמשק בתחילת השלטון הסלג'וקי בין השנים 1073 עד 1078. 13 מלומדים פעלו בין השנים 1073 עד 1099. ברבית המלומדים מקבוצה א' התחילו ללמוד חדית' בירושלים בגיל 12 מפי מלומדי קבוצה ב' ומפי כמה מלומדים מקבוצה ג'. הם גם נסעו למרכזי לימוד אסלאמים כדי ללמוד חדית'. רוב המלומדים הירושלמים נולדו כמוסרי חדית' חשובים בירושלים בפרט ובערי בלעד שם בכלל. אזכיר כאן מספר שמות של המלומדים הירושלמים מקבוצה א'. מלומדים הירושלמים שפעלו בין השנים 970 עד 1050. מוחמד בן מוחמד אל-מקדס אל-קיסרני פעל בראשית התקופה הפאטימית בירושלים, שמע ממנו בשנת 990 אבו אל-פרג' אל-נחוי אל-מראגי.
המורה של אבן אל-מורג'ה, שמסר ממנו 187 מסורות. מלומדים נוספים ששמעו חדיף מבי אל-קייסרני בירושלים היו גם אבו אל-חסן בן ג'מיל ארסופי ואימאם כיפת הסלע אבו בקר מוחמד בן אל-חסן שירזי. מוחמד בן אל-חסן בן עלי אל-מקדיסי, מלומד שפעי, פעל בירושלים במחצית הראשונה של המאה ה-11. הוא קורא קוראן במסגד כיפת הסלע, שמע בבסרה שבעיראק מסורת מבי אל-חסן בן מוסלם. אותה הכתיב בכניסה למסגד כיפת הסלע לאבו בקר שירזי בשנת 1006. מוחמד בן אל-חסן אבו בקר אל-מקדיסי, הנודע בשם שירזי, שהזכרתי לפני, מלומד שפעי, אימאם כיפת הסלע, פעל בירושלים במחצית השנייה של המאה העשירית, החצי הראשון של המאה ה-11, שמע מבי מוחמד בן אל-חסן בן עלי המקרי בכניסה לכיפת הסלע בשנת 1006. הוא מסר מבי מוחמד בן עבד אל-רחים אל-קסרני בשנת 1033, אל-מושרף בן אל-מורג'ה מסר ממנו חדית, ייתכן גם הוא שמע בשנת 1033. עבד אל-עזיז בן אחמד בן עומר אל-קלנסי אל-מקדיסי, חי ובעל במחצית הראשונה של המאה ה-11, שמע ומסר מבי אבו אל-פתח מוחמד בן אל-בסרי, האחרון התגורר בירושלים בשנת 1019. עלי בן טהר אבו אל-חסן אל-מקדיסי, פעל בחצי הראשון של המאה ה-11, שמע ממנו הדרשן אברהים בן יונס חדית בשנת 1042. אבן אל-מורג'ה מחבר ספר שפכי ירושלים החשוב ביותר, פדאיל בית אל-מקדס ואל-שם ואל-חליל, והיה לו עוד ספר אתר פדאיל אל-שם שערך תלמידו מקי בן עבד אל-סלאם אל-רומיילי. חיבור זה עובד ועדות אודותו אנו דולים ממוג'יר א-דין במאה ה-15. הוא שמע מבי 42 מלומדים שהעבירו לא את החדיס. בירושלים הוא שמע בין השאר מבי אבו אל-פרג' עבייד אללה בן מוחמד בן יוסף אל-מראגי אל-נחווי 187 חדיסים, ומבי אימאם כיפת הסלע מוחמד בן אל-חסן אבו בקר שירזי הוא שמע גם מבי אבו מוסלם בן טלחה בן עומר אל-אסבהני, האחרון מסר חדיס לאבן אל-מורג'ה בירושלים בשנת 1025. עכשיו מלומדים שפעלו אחרי שנת 1050, רובם נולדו בירושלים לפני שנת 1050, חלקם הגדול עזבו את ירושלים לדמשק בתחילת השלטון הסלג'וקי בין השנים 1073 עד 1078. נאסר בן אברהים אל-נאבלסי אל-שאפעי הוא גדול מלומדי האסכולה השאפעית בסוריה, נולד לפני שנת 1019, שמע בדמשק, צור, עמד ועזה. בירושלים הוא לימד והתגורר בזאויה שעל יד באב אל-רחמה, שנודעה על שמו זאויה אל-נאסריה. זאויה אל-נאסריה נודעה בשם אל-מדרסה אל-שאפעיה בתקופה הסלג'וקית. בא לימד תלמידו של נאסר אל-קאדי אל-רשיד אל-מקדיסי, יחיא בן תמאם אל-מקדיסי. נאסר בן אברהים עזב את ירושלים לדמשק במחצית השנייה של חודש ספטמבר 1078. עקב המצב הפוליטי הקשה בירושלים תחת שלטון הסלג'וקים, הוא ייסד בחלק המערבי של מסגד דמשק זאויה שנקראה זאויה השייח נאסר אל-מקדיסי. הוא חיבר מספר ספרים בענייני משפט מוסלמי. תלמידו של אבן אל-מורג'ה מקי בן עבד אל-סלאם אל-רומיילי, ייתכן מוצאו מכפר רומיילה, אולי תל רמלה, תל בית שמש, אשר מוזכר על ידי סמעני שרומיילה כפר מכפרי ירושלים. גדול מלומדי ירושלים בתקופה הפאטימית. שמו הלך לפניו כפוסק בענייני הלכה מוסלמית. אנשים בנו אליו ממקומות שונות בעולם המוסלמי כדי שיפסוק להם. הוא שהה בבגדד בשנת 1070 ובא שמע מבי אבו בקר אל-חטיב אל-בגדדי, מחבר תאריך בגדד.
הוא כתב ספר על תאריך בית אל-מקדס, תולדות ירושלים, וספר על פדאיל אל-חליל, שפחי חברון, שאולי כללו בתוכו את ספר פדאיל בית אל-מקדס של אבן אל-מורג'ה שהשתמר, אך שניהם הלכו לאיבוד. הוא מת בטבח שנעשה על ידי הצלבנים במסגד אל-אקצה ב-1999. סולטן בן אברהים אבו אל-פתח אל-מקדסי, איש פיקח מאנשי האסכולה השפעית, נולד בירושלים בשנת 1050 או 1051, בה שמע בי סלמה בן ג'מאע אל-מקדסי, ומבי אבו אל-פתח נאסר בן אברהים אל-מקדסי נבלסי, נסע למצרים אחרי שנת 1077 או 1078, כנראה אחרי מאורעות ירושלים בשנת 1076, בין תושבי העיר ומלומדיה השפעים ובין הממשל הסלג'וקי והשופט החנפי, מוחמד אל-בלשעוני. במצרים הוא הפך לגדול מלומדי האסכולה השפעית, שם העמיד מלומדים הרבה שהיו מגדולי האסכולה השפעית בתקופה המאוחרת, בתקופות המאוחרות. בשנת 1131 מונה על ידי אבו עלי אחמד בן קוטייפת אמיר אל-ג'יוש, בנו של אל-אפדל בן בדר אל-ג'מאלי, כשופט האסכולה השפעית במצרים. הוא מת בשנת 1144. קבוצה פט, בא 65 מלומדים מגדולי מוסרי החדיף בזמנם. מלומדי קבוצה זו השהו בירושלים והתיישבו בה עד מותם, אך יוחסו לארצותיהם בהן נולדו, ועל כן לא נקראו בכינוי אל-מקדסי. 41 מתוכם היו פעילים בתקופה הפאטימית, ביניהם 34 מלומדים שפעלו בין השנים 970 עד שנת 1050. כמו למשל אחמד בן חלף בן מוחמד אבו אל-עבאס אל-המדני אל-סובחי, מחבר ספר אכבר בית אל-מקדס בראשית התקופה הפאטימית. וגם עומר בן אל-פדל בן מוהאג'ר אל-לחמי אל-מקדסי, מגדולי המלומדים שהתיישבו בירושלים במאה העשירית. עומר הוא בנו של אבו אל-עבאס אל-פדל בן מוהאג'ר אל-לחמי, שהוא מסר לבנו יותר מ-95 מסורות. אבו חפס עומר בן אל-פדל, המורה של אבו מוסלם עומר בן טלחה אל-אספהאני, שמסר ממנו מעל 90 מסורות. הוא גם המורה של מחבר פדאיל בית אל-מקדס אבו בכר אל-ווסטי, שמסר ממנו 32 מסורות. אבו חפס עומר מסר גם לאבו בכר מוחמד בן עבדאללה בן חסן אל-חמסי, ששמע ממנו מסורת בירושלים בשנת 983. בני משפחת אל-ווסטי, אחמד בן מוחמד אל-ווסטי, האב של הדרשנים מוחמד בן אחמד בן מוחמד אבו בכר אל-ווסטי, מחבר הספר של שפחי ירושלים, על שפחי ירושלים, ואחיו עומר בן אחמד בן מוחמד אבו חפס אל-ווסטי, אימאם חרם בחברון וגם בירושלים. הבנים אבו בכר ואבו חפס התיישבו בירושלים, וכנראה הם נסעו ביחד עם אביהם אחמד בן מוחמד בראשית התקופה הפאטימית. הנחה זו מבוססת על הנתונים אודות התאריך בו מסר אבו בכר את ספרו שפחי ירושלים פדאיל בית אל-מקדס, פדאיל בית אל-מקדס, לעבד אל-עזיז אל-נוסייבי בשנת 1019, וגם לפי תקופת פעילות המלומד מוחמד בן מוחמד אבו אחמד אל-מקדס אל-קיסרני, ממנו שמע אבו בכר אל-ווסטי בשנת 991. נסים בן עבד אללה אל-מוקתדרי אל-חאדם, מולה חליפה עבאסי אל-מוקתדר בלה, שלט בין השנים 908-932. נסים השתכן בירושלים, ובה היה אחראי על ענייני מסגד אל-אקצה במאה העשירית. הוא מוריהם של אבו בכר אל-ווסטי, מחבר ספר פדאיל בית אל-מקדס, ואחיו אבו חפס עומר אל-ווסטי, האחרון שמע ממנו בירושלים חדית בשנת 978. עכשיו, יש שבע מלומדים מתוך הקבוצה של 48 מלומדים בעלו אחרי שנת 1050, והם מתו ערב הכיבוש הסלג'וקי בירושלים.
ביניהם מוחמד בן מוחמד אבו אל-גנאים, אבן אל-גרא או אל-פרא, קורא קוראן ומוסר חדית', נולד בשנת 990 או 991, מת בשנת 1070. הוא התגורר בירושלים ובא מסר את ספרו של אבו בקר אל-וסטי, פדאיל בית אל-מוקדס, מבי מוחמד בן עבד אל-עזיז אל-נוסייבי. הוא היה גם מבין מוריו של המלומד והנוסע הידוע אבן מקולה, אשר לא הכתיב בירושלים את ספרו זיאדת. מוחמד בן אחמד בן מוחמד בן ורקה אבו עות'מאן אל-אספהאני, סופי זהד פקיה שייך סופיה בירושלים, נולד באספהאן בשנת 988, ובא שמע מבי אבו עבדוללה בן מנדה ואבו אל-קאסם עבד אל-רחמן בן מוחמד בן יאסר ג'אובורי, ביקר בשנת טוב, אני אלך לסיכום. טוב, מסקנות. על פי הנתונים הנאספים אודות המלומדים שפעלו בירושלים במאות העשירית ו-11, מתברר שיש רק 4 מלומדים לא ירושלימים, והם שיעים שפעלו בירושלים הפאטימית, והם שני נוסעים ושני מוסרי מסורות. רוב המלומדים שפעלו בירושלים היו מוסרי חדית' שהשתייכו לאסכולה השאפית, חלקם השתייכו לאסכולה המלכית החנבלית וגם החנפית. רוב מלומדי האסכולה המלכית והחנפית פעלו בתקופה הסלג'וקית. רוב המלומדים נמנו על החשובים והידועים מקרב העולמה בדורם, העולמה בדרום סוריה, וחלק קטן מהם היו היסטוריונים, נוסעים ואנשי רפואה. 142 מלומדים פעלו בירושלים בין השנים 970-1073, ו-59 מלומדים שפעלו מ-1073 עד הכיבוש הצלבני בשנת 1099. מתבורר שישנם 38 מלומדים שפעלו בעיר בתקופה הפאטימית הראשונה בין השנים 970-1020. בתקופה זו ואחריה התגבשו וחוברו שלושה ספרים. הראשון הוא אכבר בית אל-מקדס של אבו אל-עבאס סובחי אל-המדני, שלא שרד, ואילו שני האחרים שרדו עד ימינו, והם זה של אבו בקר אל-וסטי בשנת 1019, וכשני עשורים מאוחר יותר ספרו של מושרף בן אל-מורג'ה, פדאיל בית אל-מקדס ואל-שם ואל-חליל. ספרות שפחי ירושלים המשיכה להוות נושא כתיבה של מלומדי ירושלים. תלמידו של אבן אל-מורג'ה, מקי בן עבד אל-סלאם אל-רומיילי, חיבר גם הוא שני חיבורים על שפחי ירושלים וחברון שעובדו. עדויות אלו ורבות נוספות מעידות ללא ספק על מעמדה התרבותי דתי המכובד והחשוב של ירושלים בתקופה הפאטימית. פעולותם של המלומדים הנזכרים בירושלים תחת השלטון הפאטימי עומדת בסתירה לידיעה שמביא המלומד הירושלימי שמס א-דין אל-מקדסי בספרו אחסן אל-תקאסים פי מערפת אל-אקאלים, אודות המצב התרבותי דתי בירושלים בראשית התקופה הפאטימית. להלן תיאורו של אל-מקדסי: ירושלים מועטה במלומדיה, אל-פקיה אינו שומעים ממנו, ואנשי האדם לא נראים, אין בה מג'לס דיון ולימוד, המסגד מרוקן ממושבי הלימוד, כל תושבי ירושלים שיעים, אין בה חיים למועתזילה, והם ישנם בעיר הם מסתתרים, לא תראה בה מליקי ולא דאודים, ולאנשי האסכולה החנפית במסגד אל-אקסה מג'לס ובה הם לומדים וקוראים בקוראן, וגם אותו דבר יש לאל-קרמיה במעונות המסתיקלים שלהם. מן הראוי כאן לזכור ידיעה חשובה לגבי המחקר בכלל ומחקר זה בפרט, והיא שכתיבת חיבורו של אל-מקדסי הסתיימה בשנת 985, כלומר 15 שנים לאחר שהפאטימים החלו לשלוט בירושלים. אל-מקדסי הוא יליד ירושלים, נולד בשנת 946, בזמן של שלטון האחשירים במצרים ודרום סוריה. ביותו בן 20 עזב את ירושלים ועלה לרגל למכה, קרי בשנת
1966, כלומר 4 שנים לפני שהפאטים כבשו את ירושלים. לדעתי אל-מקדסי לא חזר לירושלים בראשית תקופה הפאטימית. וחיבורו נכתב על פי זכרונו לפני שעזב את העיר, כלומר בזמן השלטון האחשידי בעיר. כפי שנזכר לעיל, תיאורו של אל-מקדסי אודות חיי הלימודים בירושלים עומד בסתירה לנתונים שנחשפו בעבודה שלי אודות המלומדים. למרות ההתרחשויות הקשות בירושלים ובערי הארץ ערב הכיבוש הפאטימי ואחריו, ישנם 92 מלומדים שפעלו בירושלים בסוף המאה העשירית, תחילת המאה ה-11. יש לזכור כתוצאה מפעולותם של המלומדים חוברו 4 ספרים על אודות שפחיה של ירושלים. מושבי הלימוד שפעלו בירושלים הפאטימית והסלג'וקית. מסגד אל-אקסא יש להצביע על מקומות בתוך מתחם המסגד שפעלו כמושבי לימוד, כגון מחרב יעקב, מחרב זכריה, מחרב מריה, מהד עיסא, מחרב מועאויה, נזכר בתחילת המאה ה-11, כלומר ראשית התקופה הפאטימית. במקומות אלו למדו מלומדי ירושלים מסורות במאות העשירית וה-11. דאר אל-עלם אל-פאטימיה, בית הידע הפאטימי, שבעל במחצית הראשונה של המאה ה-11, היא שימשה כמוסד לימוד. למשל, אסמאעיל בן עבד אל-עזיז בן סעדה, מת בשנת 1069, הקדיש את סחיח אל-בוכרי לדאר אל-עלם אל-פאטימיה בירושלים. המקומות בהם התגוררו גדולי המלומדים שימשו גם כמוסדות לימוד חדית בסוף המאה העשירית וה-11, ביתו של אבו בקר אל-ווסטי וגם של שייך שפעיה בסוריה נסר אל-מקדסי, שנודע בשם זאוי אל-נסריה. נסריה פעלה כמוסד תרבותי בירושלים במאה ה-11, והיא נודעה בשם المدرسة الشافعية بتكوفة سلجوكت أو المدرسة الغزالية على شام أبو حامد الغزالي بتكوفة سلجوكت جام. مدرسة أبو عقبة على يد كنسيات كيفر باشا مع أبو بكر بن العربي شوريا الخابية ميشي. همخكار جام حساف عود ملومدين شبعلو بيروشلايم كشوفتيم إمامهم مؤذنين ودرشانين بينهم ملومدين شنهرقو بيروشلايم بعقبوت التفخ شنعشاء لديات سلبنين. לאור הנתונים שנאספו אודות המלומדים, יש להצביע על ירושלים במאות העשירית וה-11 כעיר לימוד והוראה חשובה ומרכזית בסוריה רבתי, בעיקר בלימוד החדית בין השנים 1970-1999. תודה רבה. תודה רבה. הדובר האחרון בפאנל הזה הוא מיקה מלעד, אין צורך להציג אותו בפורום הזה, אני רק אגיד שהוא מהמחלקה, החוג ללימודי האסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית. מיקה, בבקשה. כידוע, בלתי אפשרי לבנות היסטוריה מקיפה ומפורטת של ארץ ישראל בתקופה האסלאמית הקדומה, 634 עד 1099, בעיקר בגין מיעוטם של המקורות. אפשר רק לסרטט תהליכים, בעיקר פוליטיים, כלליים, מרכזיים, ואחד מהנושאים הכלליים הללו הוא ערי החוף של אשם, סוריה רבתי, הכוללת גם את ארץ ישראל, על שני מחוזותיה, ג'ונדל אודון וג'ונד פילסטין. ועל נושא זה נכתבו מספר מחקרים בסיסיים, ביניהם יש להזכיר אולי את האחרון של מסאווה. קיסריה, כעיר חוף בג'ונד פילסטין, חוותה את התהליכים ההיסטוריים האופייניים לערי החוף. אולם כאמור, ההיעדר כמעט מוחלט של מקורות ערביים לא אפשר עד עתה לכתוב היסטוריה מפורטת של העיר. החפירות
הלא מעטות שנערכו בקיסריה משנות ה-50 ואילך לא התרכזו בתקופה האסלאמית, לעתים לא סיפקו דוחות סופיים, וברבות אחרות שפורסמו בהן דוחות סופיים, התקופות האסלאמיות אינן כלולות בהן. שינוי גדול חל מאז 1989, במיוחד מ-1992 עד 1997, בהן נערכה בקיסריה חפירה רבת היקף שנועלה על ידי רבן, פטריך והולום. בחפירה נחשפו בין השאר שרידיה של העיר מן התקופה האסלאמית הקדומה. החפירות הביאו לפריצת דרך מכריעה בכל הקשור לידע על קיסריה בתקופה האסלאמית הקדומה, ידע רב משמעותי ביותר, אותו לא יכלו המקורות הערביים לספק. תהליך זהה התרחש בעקבות החפירות בבית שאן, למשל. אכן, אני מודה, יש כאן שיר הלל לארכיאולוגיה, ומכאן לשיתוף ההולך ומתגבר בשנים האחרונות בין תחומי המחקר הארכיאולוגי וההיסטורי. בחינה כוללת של המבנים ששרדו בקיסריה מאפשרת להבין את השלבים בהתפתחות העירונית למין הכיבוש בעיר, הכיבוש של העיר בידי המוסלמים בשנת 640 עד התקופה הצלבנית. עיקר שרידי שכבות היישוב מהתקופה האסלאמית הקדומה נחשפו בשטחים שבתוך קו החומה הצלבנית, בחלקו הדרומי של שטח זה ובחלקו הצפוני מערבי. בכל השטחים הללו נחשף רצף כמעט בלתי מופרע של שלבי יישוב עירוני מתוכנן, להוציא, כפי שחוזרים ושונים על כך החופרים, להוציא הפסקתו של היישוב בגין הרס וחורבן באמצע המאה השמינית בעתיה של רעידת האדמה המפורסמת. ובכן, השטח הזה, השטח העירוני הזה, יש בו מערכת רחובות וסמטאות ומכלולי מבנים פרטיים, כולל בתי מלאכה, מתקנים תעשייתיים, חנויות ומחסני סחורות. ממצאי החפירות וממצאיהן התפרסמו באופן חלקי, רק דוח אחד סופי עד כמה שאני יודע, וישנה כמובן עבודת הדוקטור של יעל ארנון, שבה היא מנתחת את הממצא הקרמי, בעיקר מהחפירות שנערכו בין 1992 ו-97 שהזכרתי, בהן נחשפו אלפי כלי קרמיקה שלמים והרבה יותר שברים בשכבות פוסט-ביזנטיות, ורבים מהכלים נחשפו באתרים, כפי שהיא מגדירה אותם, אתרים הומוגניים, חתומים, מלווים במטבעות, כתובות וחפצים אחרים ברי תיארוך, שאפשרו תיארוך מדויק של החומר. אני לא אעריך על הממצאים החשובים הארכיאולוגיים והתיארוך של התקופה. אני רוצה לקצר, ואם יישאר זמן, אז אולי נקדיש אותו לשאלות. לעניות דעתי, המקורות הערביים שדיברתי עליהם קודם, מאפשרים לחדש באופן משמעותי בשני נושאים בתולדות קיסריה האסלאמית. האחד הוא הכיבוש הערבי של העיר, והשני הוא בתחום התרבותי-דתי, וזאת דרך בדיקה פרוסופוגרפית, ביוגרפית, של המלומדים שהתגוררו בקיסריה, והוא הגיעו לעיר למטרות לימוד, הוראה, חדיס בעיקר. על הנושא הראשון, על הכיבוש, לא ארחיב במסגרת הזאת, אני עומד לפרסם בקרוב מחקר על הנושא, אסתפק רק בהערה כי בדיקת מקורות ישנים, ידועים, וחדשים יחסית, מעלה תמונה חדשה ומעניינת
של הכיבוש הערבי של קיסריה. לעומת זאת, ארחיב מעט בנושא השני, והאפשרות למצות את הנושא במידה רבה של שלמות מתאפשרת על ידי המהפכה הדיגיטלית שעליה דיבר בעיקר עופר אפרתי, ואת התוצאות שלה הדגימו הן עופר והן עומר שדיברו לפניי. עד עתה מצאתי למעלה מ-40 מלומדים, 39 מהם מזוהים, שרובם המכריע התגורר בקיסריה ומסר בה חדיף, תורה שבעל פה המוסלמי. אפשר למיינם, וזאת אני אעשה בעתיד הקרוב, על פי קטגוריות שונות, בין השאר על פי תקופות חייהם, עיסוקיהם, מוריהם, תלמידיהם, בקיסריה ומחוצה לה, מקומות נדידתם לחיפוש ידע בועם של מלומדים במיוחד אליהם, או כאלה שבאו ממרחקים לקיסריה ולמדו מהם. בקווים כלליים אפשר לסכם ולומר, ופה צריך לעשות מצגת ואין לי מצגת, אני מצטער, אבל רק לעניין הזה, זה צריך לקלוט, זה הרבה יותר יפה. בתקופה הבאסית, משנת 750 עד 878, עד תחילת התקופה הטולונית, תקופה של 128 שנים, נמנו עד עתה 15 מלומדים. בתקופות הטולונית והיחשידית, 878 עד 935, 878 עד 935, תקופה של 107 שנים, נמנו כ-9 מלומדים. בתקופה הפטימית, מ-969 עד ראשית המאה ה-12, נמנו כ-15 מלומדים. בדיקה מדוקדקת יותר אפשרית, והתאפשר פילוח מדוקדק יותר של התפלגות המלומדים בתקופות השונות. לשם המחשה אני אזכיר, לא כך הרבה, רק שני מלומדים חשובים שחיו ופעלו בראשית התקופה האבסית. ממש בראשית התקופה האבסית. שוב, להזכיר, אנחנו מדברים, התקופה הבאסית, מ-750 עד 878. היא ארוכה מאוד, גדולה, עד 1258, וזה בעיראק, פרובינציות אחרות. בארץ ישראל היא נגמרת, פחות או יותר, ב-878, עם עליית, עם הכיבוש הטולוני, השתלטות הטולונים על דרום סוריה. אז הראשון, המלומד הראשון, הוא פודאיק בן סולימן, אוקיילי, שחי משבט אוקייל, שחי ופעל באמצע המאה השמינית עד תחילת המאה התשיעית. אמצע המאה השמינית עד תחילת המאה התשיעית. הוא אולי אחד הקדומים, אם לא הקדום ביותר. כן? זה מעניין שידיעות ממש 750. כן? אנחנו יודעים בהיסטוריה של קיסריה, מה שעבר, את הפוחות שעברו אליה לאורך התקופה ההומאית עד... ולא אכביר כך מילים כרגע. אז הוא היה, אותו פודאיקי בן סולימן, היה אחד הצאצאים של פודאיק, אחד מחבריו הקרובים של הנביא, והוא מוגדר לעתים כאחד המיסטיקונים הקדומים מן אל-עובד, והוא שמע, למד חדיס מחמישה מלומדים, ומסר לפחות ל-29 מלומדים מאזורים שונים של העולם המוסלמי. כאן אזכיר רק שניים ממוריו, עבד רחמן אל-אוזאעי, המלומד, המשפטן החשוב ביותר בסוריה באותה תקופה, שעומד ב-774. מסורת מעניינת, יוצאת דופן, נמסרת על ידי בן דורו המאוחר של פודאיק, על פיה פודאיק נקרא אליו, והוא ביקש ממנו לספר, מפודאיק, לספר לו על נסיעתו, מסעו, אל אל-אוזאעי בסוריה, בראש 20, לא פחות ויותר, 20 מלומדים מקיסריה, כנראה, כדי לפתור בעיה תיאולוגית. המלומד השני ממנו מסר פודאיק, היה עבדי בן עבד,
אבו עוטבה אל-ארסופי, מארסוף, זה נסבה שם מארסוף, שחי, אותו מלומד חי ופעל במחצית השנייה של המאה השמינית. הוא היה מלומד ידוע מאוד, אותו ארסופי, שהיה מפורסם גם בזכות הדבקות בדעת, חסידותו הרבה ושייכותו לשכבת אותה זוהד קדומה, שלב קדום של הסופיות. אין להגדיר אותם, את אותם זוהד, כמסתקפים או ממש מיסטיקונים. הוא מסע חדיס למלומדים רבים מארץ ישראל, בעיקר מערי החוף, למשל אשקלון, קיסריה, ארסוף, אבל גם ברמלה וטבריה. מקורו של אותו עבד אבן עבד, המורה של אותו מלומד, היה ממחוז פארס, מזרח עיראק, צפון מזרח למפרץ הפרסי של היום, ויתכן של היום, תמיד היה, ויתכן ויש לשייכו לתנועת ההגירה הקדומה של אותם זוהד, אותם, אין לי מילה אחרת, מיסטיקונים קדומים, אבל סופים קדומים, זה חסידים, זה בעיה, כן? בעיה של הגדרה, ולא ניכנס אליה כלל, כאן, שאותם זוהד שהגיעו מהמזרח, והתיישבו בערי החוף של סוריה הדרומית. כפי שצוין, פודייק מסר חדיף ל-29 מלומדים, 6 מהם חיו בעיר מגוריו קיסריה, אחד מהם היה אפילו הבן שלו. רבים חיו בערי מחוזות פלסטין ועל אורדון, כמו אשקלון, 3 מלומדים, טבריה, רמלה, והרשימה הזאת היא לא שלמה. מלומדים אחרים הגיעו אל פודייק מאזורים שונים של העולם האסלאמי. בשלב הזה של המחקר, איני יכול להבדיל בין אלה שבאו לקיסריה ובין אלו ששמעו מפודייק במקומות אחרים, כי הוא הסתובב בעולם. אחד מבחירי המלומדים של התקופה, אל-בוכרי, בעל הסחיח הידוע, באמת מבחירי המלומדים של עולם האסלאם בכלל, ככל הנראה מסר מפודייק בקיסריה, הגיע אליו לקיסריה. לפודייק יש מסורת שנכללת בקובץ החדיף החשוב ביותר של בוכרי בכלל באסלאם. בוכרי נמנה על 2 מהמלומדים, מולדי החדיף החשובים ביותר בעולם האסלאמי, והוא הגיע לאותו פודייק בקיסריה, ויש איזו מסורת גם בסחיח שלו. והמלומד השני שאני רוצה להזכיר בקצרה גם כן, הוא מוחמד אבן יוסוף אל-פיריאבי, שהמאולה הראשון היה ערבי, משבט רוקייל, צפוני, שבט צפוני. יוסוף אבן יוסוף אל-פיריאבי היה מאולה בן חסות של שבט דבא מתמים, שבט צפוני גם כן, חשוב ביותר. והוא פעל במחצית השנייה של המאה השמינית עד תחילת המאה התשיעית. מחצית שנייה של המאה השמינית עד תחילת המאה השמינית, שוב מאוד מאוד קדום. הוא היה אחד מחשובי המלומדים של סוריה רבתי, שהמוניטין שלו כמלומד גרמו למלומדים אחרים חשובים, ידועים, לנסוע לקיסריה במטרה אחת ויחידה לפגשו וללמוד ממנו. המלומדים הללו נסעו אליו ממרחקים. המלומד הידוע אחמד אבן חנבל, שעל שמו נקראת אחת מארבעת האסכולות של ההלכה המוסלמית, שמת ב-855, ערך מסע מבגדד לקיסריה בשנת 828 כדי לפגוש את מוחמד אבן יוסוף אל-פיריאבי. בהגיעו לסוריה, בדרך לקיסריה, הגיע אליו הידיעה על מותו של אל-פיריאבי והוא חזר לחימס. מלומדים אחרים נסעו במיוחד אל אל-פיריאבי מעל רקה שבג'זירה צפון עיראק של ימינו, רחלו אל הקיסריה אל אל-פיריאבי, כך כתוב. ומסוריה המקורות מלמדים על 2 מלומדים כאלה מצור, וכמובן לא נפקד מקומם של מלומדים מערי ארץ ישראל. הזהבי, המלומד החשוב בין המאה ה-14, מציין כי אנשים מערי החוף של מחוז פלסטין נהגו לנסוע אליו. כאן הנס
יחלון אליה אל הקיסריה מן סאחל פלסטין. המקורות מזכירים מלומדים נוספים שהגיעו אל קיסריה מקצווי העולם האסלאמי ולמדו מפיו. אנו מבדילים ביניהם מהמלומדים שנזכרו קודם, כי לא נאמר במפורש כי הם נסעו במיוחד לפגוש אותו. כך למדים על מלומדים מנאסא שבחורסן, מזרח איראן, רחוק רחוק, מבגדד, מלומד שמקורו בארי, בפרובינציית אל-ג'יבל, היום באיראן, מאל-ג'ובייל, עיר החוף שהייתה שייכת מבחינה מנהלית לדמשק, ועוד ועוד ועוד. אל-פיריאבי עצמו עזב את קיסריה ולימד במרכזי ידע ולימוד של העולם האסלאמי, בסוריה, מצרים, עיראק, חצי האי ערבי, שם פגש כמה מחשובי המלומדים של זמנו, אותו אל-אוזאעי שהזכרתי, אותו הוא פגש בבירות, כי הוא גר בבירות, סופיאן א-סאורי, באל-קופה, בעיראק, סופיאן אבן עויינה, אחמד אבן חנבל, שוב, הוא פגש אותו במכה, רבים אחרים, אבן חג'ר אל-אסקלני, מלומד החשוב, מגדירו מן קיבר שהוא יוכל בוחרי, מחשובי המורים של אל-בוחרי. מקורו היה של אותו אל-פיריאבי, כמובן בפיריאב, עיר קטנה במחוז בלח הרחוקה בגבול חורסן, ולא נאמר במקורות שראיתי מתי הוא או אביו הגיעו לקיסריה והתיישבו בה. הוא היה מחבר פורה שחיבר ספרים בנושאי דת שונים. אחד מחיבוריו שאינו נזכר על ידי אבן הנדים, אנציקלופדיסט מפורסם וחשוב ביותר, הוא מוסנד. כלומר, ספר חדיס ערוך לפי שמות המוסרים, אותו ככל הנראה מסר לבין עירו קיסריה, מלומד אחר, עמר אבן סאור, שהעביר אותו למלומד אחר מקיסריה, ולמלומד אחר שהגיע לקיסריה מספרד ולמד בה. במקום אחר כתבתי, ושמחתי לראות, כי גם חגית נול נמצאת פה, הייתה, גם חגית נול כתבה ברוח הזו, כי עם עליית האבסים לשלטון, 750, מרכז הכוח הפוליטי עבר לעיראק, ובעקבות זאת סוריה רבתי איבדה ממעמדה המרכזי הקודם בחליפות. מחד גיסה ישנן עדויות רבות לדאגתם של האבסים, למחוזות שנמצאו על הגבול הביזנטי-מוסלמי, הקמת ביצורים, הצבת כוחות צבא, בעמדות מבוצרות לאורך הגבול הזה. מאידך גיסא, בניגוד לתקופה הקדומה יותר, ישנה אינפורמציה דלה, לעתים חסרת כל פרופורציה, אודות הרי החוף הדרומיות של סוריה רבתי במשך התקופה האבסית. המחסור המשווע בעדויות טקסטואליות מחייב אם כן זהירות רבה בהסקת מסקנות אודות המצב של ערים אלה בתקופה האבסית. העדויות החד משמעיות של החפירות בקיסריה מאשרות את מה שאמרתי מזמן ומה שכיום אני חושב מתחיל לחדור. האינפורמציה שנאספה במקורות הערבים אודות מלומדים ולימוד בקיסריה בתקופה האסלאמית הקדומה מחזקת ומבססת במידה רבה את מסקנות הארכיאולוגים. המידע שנאסף מגלה פעילות גדולה של לימוד בקיסריה בתקופה האסלאמית הקדומה, במיוחד מתחילת השלטון האבסי, קרי מאמצע המאה השמינית עד לסופה של המאה ה-11. הדיווחים אודות פודייקי בן סולימן, אשר בראש משלחת של 20 מלומדים נכבדים נסע מקיסריה אל בירות לפגוש את אל-אוזאעי, גדול מלומדי סוריה, כדי לברר את דעתו של האחרון בעניין של החוק האסלאמי, והעדויות הרבות אודות אל-פיריאבי מאששות את הקביעה הזאת. כבר עתה, לאור מחקר חלקי על הנושא,
מתגלות תמונות דומות גם בערים אחרות בתחומי ארץ ישראל בתקופה האסלאמית הקדומה. לא רק בערי החוף, אלא גם בערים בפנים הארץ. יש לזכור כי קיסריה הייתה עיר קטנה עד בינונית, וכי בערים גדולות וחשובות ממנה, כמו ירושלים, בעיקר רמלה, טבריה, בערי חוף כמו צור, אבל במיוחד אשקלון, התקיימו מרכזי לימוד גדולים וחשובים יותר. תודה. השארתי זמן לשאלות. תודה. אני מבקש מחברי הפאנל לתפוס מקומות. כן. 10 דקות, רבע שעה, עמיקם. עמיקם. כמה? רבע שעה? כן. יש לנו כרבע שעה לדיון ולשאלות. זה הרמקול היחיד העובד, אז אנחנו נעביר אותו. טוב, נתחיל עם שמעון גת. גת, שמעון, בבקשה. אנחנו מאמינים לך. מרכזים פוליטיים, כלכליים, אדמיניסטרטיביים. אבל ברמלה, בלי שימוש במדיה דיגיטלית, רק בשימוש בשלטון מקובלות, מצאתי למעלה מ-150 מלומדים, מרכז לימוד חשוב, מלומדים שממנה נדדו עד ספרד ועד לבוכרה, וגם להפך, הגיעו אליה מכל רחבי העולם המוסלמי ללמוד. כך שלדעתי, התמונה צריכה להיות שמרכזים פוליטיים היו גם מרכזי לימוד, והדברים האלה תמיד הלכו אחד עם השני, בניגוד לדימוי שבדרך כלל קיים. לגבי הנושא של ירושלים בתקופה הסלג'וקית, ראשית, אני לא מקבל את הטענה שהמצב בירושלים בתקופה הסלג'וקית היה קשה. יש לנו מספיק ראיות, וזה לא מקום לפרט אותה, שזה מיתוס שכבר מזמן מן הראוי היה להיפטר ממנו. פה לא אמרו את זה. נהיה פה משפט כזה, המצב הקשה בירושלים, כך שמאוזניי. זה לפי המספרים של המלומדים, זה מעט מלומדים בתקופה הסלג'וקית. טוב, טוב, תן לי. שמעון, תקצר בבקשה. וזה, והערה שנייה לגבי העניין הזה, שתי מדרסות סלג'וקיות בירושלים, נושא שבדרך כלל אנשים מסוימים אליו לב, מקובל שהמדרסה הראשונה קמה בסוף המאה ה-12, ולגבי מקומה של המדרסה שפירי, אני לא מסכים שאלת ברחמה, כי אבן בקר ערבי, אבו בקר ערבי כותב בפירוש פיבה באסבט, שהוא מרמז למיקום של מקומה של מדרסה סלחיה מאוחר יותר, כלומר מאזור סנטה אנה. נזכיר ששני מקומות מוסלמים אומרים על המקום הזה של הסלחיה, וקנת דר אלעין לאסלאם, קבל הנוסחים. הייתה מקום לימוד לאסלאם, לפני בועם של הנוצרים. תודה. אתה רוצה להגיד? בבקשה. כן, אני פשוט לעניין הזה של הסלג'וקים, נכון שיש הרבה שמות של מלומדים בתקופה הסלג'וקית שהם כאילו מפורסמים, כמו אל-גזאלי, כמו אבן אל-ערבי שהזכרת, אבל זה מעט מאוד מלומדים ביחס לתקופה הפאטימית. المدرسه الشافعيه اتخيلها بتكوفه فاطمه زي شيء يصير المدرسه الشافعيه شنو دعاه بشيم الزاويه الشافعيه هو نصر المقدسي نصر المقدسي النابلسي ندعى احركخ بتكوفه السلجوقيه المدرسه الغزاليه اللي دعاتي الغزاليه الكونسبت المدرسه
הביאו אל-גזאלי ואבן אל-ערבי כאשר באו והתיישבו בירושלים. לפני התקופה הסלג'וקית, בתקופה הפאטימית, היו זוויה ששימשו גם כמוקדי לימוד, אבל כאילו נוסדו בתקופה הפאטימית, לא בתקופה הסלג'וקית. ספרתי כאן 142 מלומדים משנת 970 עד 1073. משנת 1073 עד שנת 1099 יש כמעט רק, אם אני לא טועה, 43. אז 142. תודה. יהושע, בבקשה. הגזמת. דניאלה באותו כיוון? רגע, לגבי ירושלים או... אני לא בטוח שנוכל להתייחס כולם לשאלה של העולמה, אבל אולי תסביר לנו באמת איך אתה השתמשת במושג מלומדים. עניין מלומדים, אני אחזור למה שדיברתי בהתחלה, מהו בעצם מחקר פוסט-טופוגרפי. כשאנחנו מדברים על פוסט-טופוגרפיה, אנחנו קודם כל, אני אתחיל בעצם מהגדרה שלך, מהי מלומד. מלומד בטקסט, ככה אני זיהיתי אותו, זה מי שהעביר חדיס. אוקיי? כלומר, מי שמופיע ברשימות של העברת חדיס, וגם אם מדובר בחדיס אחד, דרך אגב, הוא מוגדר כמלומד. הרבה פעמים האנשים האלה, כשהוא מעביר חדיס אחד, אנחנו לא יודעים מאיפה. כלומר, אם הוא היה טבריאני ואנחנו יודעים עליו עוד נניח X נתונים, סביר להניח שהוא יהיה יותר מאשר חדיס אחד, כך שאם יש איזה מאוד מאוד בשוליים, וזו דוגמה מאוד יוצאת דופן של אדם שמעביר חדיס אחד. אנחנו גם מכירים הרי את הספרות, היא הרבה פעמים מורתקת ומשוכפלת וכך הלאה, אז אם אתה מוצא חדיס אחד צריך לשאול את עצמך למה. כלומר, הרבה פעמים אנחנו מוצאים את החדיס הזה הרי מועתק בעשרות מקומות שונים. עכשיו, לגבי מלומדים, זו ההגדרה הבסיסית. אבל פוסט-טופוגרפיה, וכאן אני מדבר בעצם אלייך, דניאלה, אני לא, אני חושב שאני אמרתי את זה, אני אחזור על זה עוד פעם. אני לא חושב שאנשים הגדולים, כלומר, אלו שישבו והוציאו יבול ספרותי רב, הם רק אחד מה. כלומר, הרעיון של פוסט-טופוגרפיה, כשאנחנו מסתכלים, התמונה ההיסטורית שאנחנו מקבלים מסך כל האנשים, היא הרבה יותר גדולה מאשר מאדם אחד. כלומר, אם היה לי בתוך, נניח, 150 אנשים, 10 אנשים שהם באמת מאוד מאוד חשובים, ויש להם יבול ספרותי עצום, אז זה ברור שהם מלומדים גדולים יותר מאשר ה-140 האחרים. אבל אנחנו מקבלים הנתונים הביוגרפיים שלהם בעצם, וזה הרעיון הפוסט-טופוגרפיה, אנחנו מקבלים בעצם מידע אחר. אני לא בודק את היבול הספרותי של אותם אנשים. אני מנסה לראות מה אני יכול ללמוד מתוך כל סך כל אותם ביוגרפיות. היה אומר לי, אני מורה. השאלה שלך, יהושע, היא טובה, מצוינת. לא שומעים אותי בלי הדבר. היא שאלה טובה. רוב המלומדים... להקלטה צריך. להקלטה.
רוב המלומדים הם מלומדי חדית. בראש ובראשונה, בימי הביניים, בתקופה שלנו, אתה עוסק במלומדים שעוסקים בחדית, כלומר במסירה של חדית. יש מלומדים, כמובן, יש דרגות שונות, ועכשיו, אתה בודק, אנחנו בודקים. אם המלומד הזה, מלומד החדית, הוא היה גם פקי, גם משפטן, וגם עסק בתחומי ידע אחרים, אז זה נותן לו עוד, מגדילו ומעצים את הלימוד, את הידע, כמובן שיהיו הגדרות שונות. בראש ובראשונה זה חדית, ורוב האנשים הם חדיתון. אני הבאתי את שני המלומדים הראשונים ברשימה שלי על קיסריה, שניים שהזכרתי, לא במקרה, אבל במקרה, הם ראשונים, ממש ראשונים. ואני חושב שלפחות לגבי המלומד השני, אם עלו אליו ממש לרגל, אני תכף מדבר על הטלב אל-עילם הזה ועל הנסיעות, אני לא יודע, מעניין מה שאמרת, נסיעה לטייל ועל האקדמיים. אבל המלומד השני, אלפיריאבי, עלו אליו לרגל לשמוע ממנו, והוא חיבר חיבורים, אז הוא כבר מלומד גדול בעל קנה מידה מעבר לסוריה. מעבר לסוריה, כלומר, יכול מאוד, מאוד להיות שבסופו של דבר יהיה באמת, נגיד שירושלים, המלומדים בירושלים פרובינציאליים, או הלימוד הוא פרובינציאלי וכולי, אני לא חושב. דרך אגב, עומר, התקופה הסלג'וקית זה 20 שנה, 40 מלומדים, זה צריך להרהר בעניין הזה. בכל זאת זה... המשיכו, אין לך חדשים. טוב. רזלי מת ב-1111, זה קצת... אוקיי, עכשיו לגבי הנסיעה, לא יודע, אני מכיר את הביטוי פי טלב אל-עילם, הנסיעה, מלומד, כל אינטלקטואל, יוצא דופן או פחות יוצא דופן ברחבי האסלאם, במיוחד שגר ב, לא רק שגר בפרובינציות, יצא לחפש את הידע. הידע זה מה שהוא רצה ללמוד, בדרך כלל זה חדית, בדרך כלל רוב האנשים זה חדית, זה הלימוד המרכזי שלמדו, כן, המיוחדים שהיו גם מוחדיסון וגם פוקהה, יש כאלה, אז אותם צריך לבדוק. אני לא מכיר כאלה שנסעו להם לטייל בעולם, אני לא מכיר את ה... סליחה? טוב, בסדר. כן. נסע אחר. החיים האקדמיים יוצר מסגרות ומגירות. אנחנו במגירה המוסלמית, לא במגירה אחרת. קודם, לדעתי, יעקב, לא הייתי בהתחלה בדבריי, נכון? לא. אוקיי. אז ואני אתייחס לשני הדברים. קודם, אנחנו בכל אופן, כל אחד הוא מומחה למשהו, אי אפשר לעשות את הכל. אז אנחנו פה ראינו איזה, לדעתי, התקדמות יפה מאוד, וזה באמת הסינרגיה, מותר לי להשמש במילה הזאת, מיקה עם שני תלמידים שלו, מתקדם את החזית בתחום מסוים, אנחנו מתקדמים על המלומדות, אנחנו רואים שיש פה רשת, או רשת, לא, אפילו בינלאומית, וזה אנחנו שמענו מאנשים אחרים. אנשים נוסעים, אנשים באים, אנשים מדברים בינם לבין עצמם. יש תסיסה מדעית, כפי שהם הבינו את המדע אז. אגב, אני חושב נקודה חשובה, שהרי המקור שלנו, אחד המקורות שלנו, הרי זה לתאריך דמשק. הרי שבעיקר הוא כבר אומר לנו, זה אנשים שאני מגדיר אותם כמלומדים. הרי יש פה, המלומדים מגדירים מה זה מלומדים, ויש פה איזו קהילה מלומדת מתמשכת במהלך דורות, המגדירה את עצמה ומתגעה בהישגיה וממשיכים לדבר. אבל קודם עשינו פה דבר גדול, אנחנו רואים פה שארץ ישראל, אולי זה לא דימשק ואולי זה לא בגדד ואולי זה לא חלק מהמרכזים של סמרקן ובוכרה ואחר כך קהיר, אבל זה לא קרן זווית. זה לא קרן זווית, יש פה עשייה אמיתית, שזה לא היה ברור, אני חושב לפני 20 שנה זה לא היה ברור, שכל כך הרבה קורה בארץ ישראל וסביבתה. עכשיו,
אתה צודק, וזה מה שרציתי, זה נורא מעניין, וזו השאלה הבאה, לשאול מה קורה בקהילות הלא מוסלמיות. אבל הם לא מופקדים על זה. אנחנו עושים, וזה לחזור למה שיעקב אמר, זה בדיוק התפקיד של הקבוצה שלנו. זה התפקיד שלנו לראות את ההגבלה ואת השיעים יש. אבל כרגע במושב הזה זה לא בא לביטוי. יש לנו לפחות מלומדת אחת שעוסקת, כפי שאנחנו מגדירים מלומדת, עוסקת ביהדות, ויש אחת שעוסקת בנצרות בתקופה הזאת, ואנחנו נגיע למסקנות האלה בהמשך. לא חייבים לפתור את הבעיות כולם בבת אחת. אדון בסוף, בבקשה. בתחילת התקופה הצלבנית אני חושב שהיה שירושלים לפחות לא המשיך כמוקד לימוד חדית, אבל אחר כך היה כל מיני נושאים מוסלמים שביקרו בירושלים בתקופה הצלבנית, למשל الهروي لمشال بكير بيروشلايم بتكوفه الصلبانيت اسامه ابن منقذ قام كان بكير بتكوفه الصلبانيت אבל بتخيلات الشلتون الصلباني لو هيا بسدر אבל بكير وגם خيبر تيار גם את ה كان שאלה אחרונה. כן, בבקשה. לא שמעתי את הסוף. כן, זה כל הרעיון של מחקר פוסופוגרפי, ואני מתחבר בעצם למה שאנחנו עושים עם החומר. כלומר, מה אנחנו עושים עם רשימת כל הביוגרפיות. אז אני אתחיל מההתחלה. נשים לא, יהודים מאוד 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 בשוליים, מאוד בשוליים, צריכים להיות אנשים מאוד נדירים, אבל אני מדבר כרגע על חומר שהוא חומר כתוב בערבית. לא בדקתי שום דבר אחר. אז לכן יהודים שנכנסים לתוך כל הסיפור הזה של ספרי ביוגרפיה, ערבים זה דבר שהוא לטעמי נדיר, מי כמה אתה יודע? אתה מכיר? אני נתקלתי באחד. בספרו של אבן אל-ערבי, אל-עוואסם מן אל-קוואסם, מוזכרת שם מלומדת בשם אל-עלם אל-שירזיה, שהיה לה מושב לימוד בכיפת השלשלת. היא העבירה חדית
לנשים גם כן שישבו בקבץ של שלט, והיא גם נהרגה בטפח שנעשה על ידי הצלבנים בירושלים. אז היה מושב לימוד לנשים בירושלים. מרכז המושב היה כיפת השלשלת. כן, כיפת קובת הסלסלה. ובכן, עד המאה ה-11 באמת האינפורמציה היא דלילה ביותר, פה ושם הצלחת למצוא את אלעלים על שרזיה. לעומת זאת, במאה ה-15 יש לנו חיבורו, אוסף הביוגרפיות של סחאווי, שכולל 11,000 ערכים. מתוך 11,000 האלה, הכרך האחרון של ספרו, בין 12 הכרכים, מוקדש לנשים, ובו אלף, למעלה מ-1,000 נשים, בבקשה, 1,038 נשים, שמתפקדות כמורות. וגם בביוגרפיות, בתוך 11,000 הביוגרפיות, אתה רואה שהוא רושם את רשימת המורים שלו, וביניהם גם נכנסת מורה, מורה אחת, מורה שנייה, המורות ומקובלות. זאת אומרת, זה לא נחשב יוצא דופן, ולא מסתייגים מהם, זאת אומרת, המורות במעמד שווה. המורות כחלק, אז אתה יכול לראות בזה שינוי, או התפתחות, או התקדמות, או התקדמות בתיעוד. לא התקדמות באמת אמיתית בנורמות של החברה, אלא פשוט שהתיעוד הוא יותר נדיב או סופר גם את הנשים. זה מה שאלה לי להוסיף, סליחה. לי שאלה אחרונה. לא תצפי את זה מאיבן הסאקר. טוב, אני מודה למרצים ולקהל. תודה, אנחנו מסיימים.